חברים חברות, היום היה דיון בבג"ץ שנועד לבנות את המסלול של הביטול של המינוי של זיני. לא יהיה ולא יקרה, המינוי שלו ממש 100% חוקי ואין לערער פה כלום, אבל זה לא מתאים להם בגלל שהם רוצים מישהו כמו שרונן בר שביחד איתו הם יכולים לאיים ולבצע פעולות שממש לא חוקיות. אז הם רוצים לעשות בדרך משפטית, אבל זה אף פעם לא יקרה. ותשמעו מה איך קוראים לו? אליעד שרגא, שהוא ממש עורך דין ראשי, אחד העמודים שהמחאה עומדת עליו, הקפלניסטים. ותשמעו כמה עלוב הוא נשמע עם התירוצים האלה של סבתא. מסתכלים עליו ורוצים לחנוק אותו שהוא מדבר, נכון? הגזמתי קצת, אבל אז צריך להתפטר מהשד הזה, צריך להתפטר מהרוע הזה, מהשקרים, מהנבלות האלה, מהחרא עם גלימות שחורות, צרצרים עם גלימות שחורות. זה מישהו אמר, נורא אוהב, הנה. אז בואו נראה איך שזה ייגמר היום, אני חושב שהם לא ישיגו כלום.